מדוע שותים ארבעה כוסות בליל הסדר? א', ארבע לשונות של גאולה. והוצאתי אתכם מתחת צבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם. ארבע לשונות הם והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. ארבעת הפעמים כוס מוזכרים בשיחה של יוסף ושר המשקים. ארבעת המלכויות שהגלו את בני ישראל, בבל, מדי, יוון ורומי. ארבעת כוסות התרעלה שהשם ישקה בהם את אומות העולם בימות המשיח על יחסם הרע לבני ישראל. ארבעת כוסות הנחמה שהשם ייתן לבני ישראל. בירושלמי פסחים, מדרש רבה בראשית. פירוש נוסף, ארבעת הכוסות הם כנגד ארבעת האמהות, שרה, רבקה, רחל ולאה. הכוס הראשונה היא כנגד שרה, שיחד עם אברהם גאירה אנשים רבים וקרבה אותם לשם יתברך. על כוס זו אנו עושים קידוש ואומרים אשר בחר בנו מכל העמים. הכוס השנייה היא כנגד רבקה, שהגיעה לגבעים רוחניים למרות שבאה ממשפחה של עובדי אלילים. על כוס זו אנו אומרים קטעי האגדה על המאבק בין לבן אביה של רבקה ויעקב. הכוס השלישית היא כנגד רחל, מוזגים אותה בסיום הסעודה ואומרים עליה ברכת המזון. היה זה יוסף בנה של רחל שסיפק מזון ממצרים. ואת ההלל אומרים על הכוס הרביעית שהיא כנגד לאה, היא הייתה הראשונה שהודתה לשם, כאשר היא ילדה את יהודה, היא הצהירה, הפעם הודה את השם. למה ארבעת הכוסות הם דווקא של יין? כשמכפילים את הגימטריה של המילים כוס יין ארבע פעמים, מתקבל המספר 624 שהוא בגימטריה חירות. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.